השמיני בפברואר 1915, על שובר הקופות הראשון וה-KKK, הקו קלאקס קלאן. מכירים את המושג סרט שובר קופות? אז הולדתה של אומה היה הסרט הראשון ששבר קופות, והוא גם אחד הסרטים המשמעותיים בהיסטוריית הקולנוע. הפקה, צילום, עריכה, הדרך שבה מספרים סיפור באמצעים קולנועיים, שום דבר לא דומה למה שהיה לפניו. עם סצנות לחימה ענקיות ותקציב משוגע, $112,000 הושקע בסרט. סכום מטורף אז. אבל משתלם. ההכנסות היו $50 מיליון. בקצרה. לידתה של אומה מספרת את סיפורן של שתי משפחות, וכיצד הם הושפעו ממלחמת האזרחים האמריקאית. אבל השחורים בסרט מוצגים נורא. חלקם אפילו משוחקים על ידי לבנים שצבעו אותם. בלאק פייס. לא קביל בימינו. הסרט מגיע לסיוע בהיווצרותו של הקו קלאקס קלאן, הגיבורים שיחזירו את הסדר לאמריקה מהשחורים. אחרי שיצא הסרט היה בלגן מטורף לארצות הברית ברמה שה-KKK, שדוקרו 50 שנה קודם, הוקמו שוב בספונטניות וזרעו הרס. אז זהו, זה הסוף. סוף הסיפור על הסרט הכי טוב והכי נורא בהיסטוריה.